טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו מרחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה להצלחת יונתן בן עוזיאל ולתורמי הרצאה ולעילוי נשמת שמעון בן חיים, הוריי היקרים וחמים, מנוחתם עדן, ורפואה שלמה להורין בת עדן. כיצד להתמודד עם יצר הרע וכיצד להציל מידו את מה שהוא שווה מאיתנו. אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. ומיד שואלים המפרשים, כתוב בהתחלה כי תצא בלשון יחיד ולא כתוב כי תצאו, משמע שזה מלחמת יחיד. לא נאמר כי תלך למלחמה, אלא כי תצא למלחמה על אויביך. מדובר במלחמה נגד יצר הרע. כשאדם מחליט לצאת למלחמה נגד יצרו הרע, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, יהיה לו סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא מובטחת. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, אמר הקדוש ברוך הוא, בניי פיתחו לי פתח אחד של תשובה כחודה של מחט, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסות בו. זאת אומרת, השם מבטיח כנגד פתח אחד מפולש בתוך הלב, שאתה מוכן להכניס את האור האלוקי על ידי תשובה, הקדוש ברוך הוא מבטיח שייתן לך סייעתא דשמיא. כנגד הפתח הזה אני פותח לכם פתחים שיכנסו עגלות וקרוניות. פתח של שער עיר שנכנסים כל כך הרבה עגלות וקרוניות, צאו וחישבו כמה חודה של מחט נכנס בתוך פתח. פי 100 מיליונים על פתח אחד שתפתחו לי, פתח של תשובה כחוד של מחט. אני אפתח לכם פי 100 מיליונים סייעתא דשמיא לעזור לכם לנצח את יצר הרע. גם אם תצא למלחמה בלי סיוע, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך. יש פעמים רשעים שאין להם סיוע מן השמיים כדי שיחזרו בתשובה, כמו שאמרו בחגיגת ט"ו, יצאה בת קול ואמרה שובו בנים שובבים חוץ מאחר. אלישע אחר שמע בת קול שאומרת כולם יכולים לשוב בתשובה, רק אתה לא. ככה הוא אומר שהוא שמע בת קול. באר הרב הקדוש מהר"ח יצחקי שאין הכוונה שאם היה אחר מחליט לחזור בתשובה לא היו מקבלים אותו. אין הדבר כן, כיוון שאין דבר העומד בפני התשובה. מה לנו יותר גרוע ממנשה, שהיה יותר גרוע מרבעם בן נבט, ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא קיבלו, אפילו שהוא עשה כביכול צחוק ולעג בהיותו בתוך דוד נחושת מורתח, והוא אומר אם אתה תעזור לי הנה מה טוב ומה נעים, ואם לאו כל הפיה שווים. אתה חס ושלום וכל העבודה זרה אותו דבר. והקדוש ברוך הוא למרות ההתגרות הזאת הצילו. אז זאת אומרת אין אדם שלא יכול לחזור בתשובה אפילו מתהום ומשאול תחתית, וגם אחר היה יכול לחזור. על זה רמזו חכמים ואמרו אם יאמר לך בעל הבית צא
אין אתה שומע לו. במה מדובר? אם יאמר לך הקדוש ברוך הוא, צא ממחיצתי, אני לא רוצה לקבל אותך בתשובה, אין אתה שומע לו. זה רק ניסיון, האם אתה באמת תרצה או לא. המחתית הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. פירושו של דבר, מן השמיים לא עוזרים לו לחזור בתשובה. ולחזור בתשובה זה קשה מאוד שאדם יתעורר מעצמו, קשה מאוד מאוד. אפילו עם הסיוע של אלוקים קשה לאנשים לחזור בתשובה. כתוב הבא לטהר מסייעין לו, אבל זה הבא מעצמו לטהר מסייעין לו. אבל אם הוא לא בא מעצמו, אין סיוע אלוקי. פה כתוב כי תצא למלחמה. אם אתה יוזם את המלחמה, אפילו שאתה רשע ואין לך סיוע, הקדוש ברוך הוא לא יפקיר אותך, ונתנו השם בידיך ושבית שביו. וגם אחר אם היה חוזר בתשובה היה מתקבל. הכתוב גם אומר בלשון רבים על אויביך, ומסיים ונתנו. אז יש אויבים, יש אחד, רבים, יחיד. אלא ליצר הרע יש כל מיני סוגי הטעיות, דמיונות, הבטחות, פיתויים. אז זה הרבה אויבים שתוקפים את האדם. הוא לא טומן ידו בצלחת, יצר הרע מנסה מכל כיוון להסיט את האדם מדרך התורה והמצוות. אבל בסך הכללי זה אותו יצר הרע שעומד מאחורי כל הפיתויים האלה. לכן הפסוק אומר כי תצא למלחמה על אויביך. אל תחשוב שיש רק פיתוי אחד שלו, כל השאר זה לא. הכל זה פיתויים, הכל זה אויביך, וכנגד כל אחד ואחד מהם אתה צריך להתמודד, אבל בסופו של דבר אתה תנצח את אותו אחד, ונתנו השם בידיך את מי שעומד מאחורי כל זה. כתוב גם ושבית שביו. לכאורה היה צריך לומר ושבית שבי. מה זה ושבית שביו? פירושו שאתה שווה את מה שהוא שווה ממך, ואתה מחזיר את השוויה ששווה ממך אליך. מה הוא שווה ממך? הוא שווה ממך את כל העבירות שהצליח להוציא ממך, את כל המצוות שביטל אותך. כל זה הלך בשבי, גם מצוות שלא עשית כראוי, לא לשמה, לשם כבוד, לשם זה, לשם זה. כל זה שבוי אצלו, הלך לסטרה אחרה. אם אתה עושה תשובה מאהבה, אז אתה לוקח ממנו את כל השבי ששווה ממך, ולא עוד אלא שהופך את כל העוונות לזכויות. אז אם תצא למלחמה נגדו, ותילחם נגד כל אויביך, כל צורות הפיתויים שלו, ונתנו השם בידיך ולא עוד, אלא שיחזיר לך את הכל בחזרה. עוד דבר שבוי אצלו. כל האיברים שלך שבויים אצלו, הם משרתים שלו. הוא מפעיל את כל האיברים שלך נגדך, והאיברים שבויים אצלו. לכן אתה צריך לצאת למלחמה נגד אויביך, זה איבריך. העיניים רוצות לראות איסור, האוזניים רוצות לשמוע דברי בלע, הפה שלך רוצה לדבר לשון הרע, כל עבר ועבר קופץ לעשות עבירה. אלה אויביך. אם לא תדע לרסן אותם, לבלום אותם, אז הם שבויים אצלו והוא משתמש בהם נגדך. הגוף פועל נגד הנשמה. אבל אם תצא למלחמה נגד אויביך, זה איבריך שלך, לא לתת להם רשות, כמו השמרה לפי מחסום, עוצם עיניו מראות ברע וכולי. אם תעשה כן, אז ושבית שביו, תוכל בסופו של דבר להשתלט על איבריך,
כמו שאברהם אבינו שלט ברמ"ח איברים, מה ששום בריאה כמעט לא הצליחה, כי יש 5 איברים שלכאורה לא ברשותו של אדם. בהתחלה נקרא אברהם, אחר כך אברהם, תוספת של ה'. מתי נקרא אברהם? ששלט בעוד 5 איברים, 2 אוזניים, 2 עיניים וראש הגבייה, שזה לא רצוני, נכנס לך שמיעה, ראייה וכו'. אז אדם יכול עד שיהפוך אפילו את האויב הגדול הזה, יצר הרע, לאוהב. ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו. אמרנו שיש אויב אחד, גם אויביו, גם איבריו, האויבים שלו ישלים איתו, שלא יתרצו לעשות שום עבירה. אז זה ושבית השוויון, שאתה יכול להחזיר את כל המצוות וכל העבירות אליך בחזרה. בעל חובת הלבבות בשער הכניעה פרק ז' אומר, אדם המדבר לשון הרע על חברו, כל מצוותיו עוברות למי שדיבר עליו. אין הרבה אנשים שמאמינים בזה, אבל רבנו בחייה לפני 1000 שנה, אחד מהקדמונים, אומר את זה, ואומרים את זה עוד אחריו, כל המדבר לשון הרע על חברו, כל מצוותיו עוברות למי שדיבר עליו, וכל העבירות של חברו שהוא דיבר עליו עוברות אליו. על זה אמרו חכמים, טוב שברופאים לגהנום. מה, מגיע למישהו טוב ברופאים ללכת לגהנום? מהו השם שהוא טוב? שהוא מציל הרבה אנשים מגיע לו גהנום? יש הרבה פירושים בזה, אבל אחד מהם שמשקף ממש את הדבר, אם אדם הולך לרופא ואומר לו אני חולה, והוא נותן לו תרופות וזה לא מועיל, והמצב מתדרדר, בסוף הרופא מרים ידיים ואומר לו אני מצטער, לא נותר לך הרבה זמן לחיות. זה רופא שעשה כמיטב יכולתו, נתן לו את העצות, התרופות, אבל אין מה לעשות, המחלה מתגברת. אבל לו יימצא רופא טוב מאוד, אז היה רופא אומר לו, אתה יודע מה, אני כל כך רוצה לעזור לך ואיני יכול, אבל דבר אחד אני מוכן לעשות בשבילך, אני מוכן לקנות את המחלה ממך, שאתה תהיה בריא ואני אהיה חולה. אין רופא יותר טוב מזה, שמוכן למות בשביל הפציינט. אין רופא יותר טוב מזה. מי הרופא הטוב שהולך לגיהנום? זה בעל לשון הרע. בעל לשון הרע הוא כל כך טוב, שהוא נותן לך את כל המצוות שלו, לוקח ממך את כל העבירות שלך, וישר הולך לגיהנום. אין רופא יותר טוב מבעל הלשון. אבל אמרו רבותינו, כשאדם החליט לחזור בתשובה ומבקש מחילה מחברו, אם חברו ימחל לו באמת, מצוותיו חוזרות אליו כבתחילה. אבל אם הוא לא ביקש מחילה, הוא הפסיד לעולם את המצוות אצלו, ואת העבירות לקח ממנו. לכן אם מדברים עליכם לשון הרע, תשמחו, כי אין אנשים יותר טובים ממספרי לשון הרע, כי הם עושים את הטובה הכי גדולה שיכולה להיות לאדם. על זה בכה חפץ חיים, ממש בכה. אף אחד לא פוגע בי, אף אחד לא מעליב אותי, אז איך אני אתקן את כל העבירות? הרי מי שמבזים אותו, מוחלים לו על כל עוונותיו. אז זה להביא ידוע. על זה אמר ושבית שוויו, אם תחזור בתשובה מלשון הרע, אז תוכל לשבות בחזרה את כל המצוות שהפסדת ולהחזיר אותם אליך.
רבי יסע בירושלמי אומר שאין אדם מדבר לשון הרע עד שהוא נהיה כופר, שנאמר אשר אמרו ללשוננו נגביר שפתנו איתנו מי אדון לנו, מי יגיד לי מה להגיד, אני אגיד מה שאני רוצה. זה כופר. אדם לא אומר לשון הרע לפני שהוא הופך להיות כופר, ועם כופר לא מתפללים, הוא לא מצטרף למניין. זה מספרי לשון הרע. יש בתי כנסת מלאים כאלה שאין להם הצטרפות בכלל, הם כופרים, אין אלוקים לנגד עיניהם. לא רק זה, רב שמואל בר נחמן אומר שמותר לספר לשון הרע על בעלי מחלוקת. זאת אומרת, אם אנשים פתחו במחלוקת כנגד מאן דהוא, מותר לספר עליהם לשון הרע. מה זה אומר? לומדים את זה מנתן הנביא. ובאתי אחרייך ומילאתי את דברייך. אמר נתן הנביא לבת שבע, אם שלמה, מלאך אדוניהו, המליך את עצמו בחוץ, ודוד המלך הבטיח לבנך, שלמה בני ימלוך אחריי, והוא זקן יושב בבית ולא יודע מה קורה ברחובות. אז תיכנסי אליו, תספרי לו את הדברים, אבל מאחר וייתכן והוא לא יקבל את הדברים, קשה להאמין שהבן ימרוד עד כדי כך ויעשה כאלה דברים, אז אני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. מה שיהיה חסר בשביל שהוא יקבל את הדברים וישתכנע, אני אבוא ועשה. אז כתוב שמותר לספר לשון הרע על בעל מחלוקת. ממי לומדים? מנתן. מה הוא בא ואמר? הוא בא ואמר לדוד המלך, הכריזו בחוץ יחי אדוניה המלך, אבל בגוף המעשה שמובא בתנ"ך לא כתוב שהכריזו העם יחי אדוניה המלך, שכל העם הסכים שאדוניה הוא המלך. זאת אומרת, הוא שיקר בשביל לחזק את הדברים אצל דוד המלך, והתקבלו הדברים כדי שיעמוד בהתחייבותו לשים את שלמה. אז מי שחושב שאסור לדבר כנגד בעלי מחלוקת טועה, ומי שחושב שמותר להגיד לשון הרע מלכתחילה כופר. וזה הרבה אנשים כמובן שלא יודעים, או לא רוצים לדעת, או מפרשים מה שהם רוצים. מכל מקום יש תקנה גם לכאלה, אבל בתנאי שהם יבקשו מחילה כראוי, מחילה אמיתית, ושימחלו להם באמת. אם המחילה היא לא אמיתית, רק אומר מחול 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 ונגמר, לא קרה שום דבר. החתם סופר באר באופן נוסף, כשאדם לוחם את המלחמה התמידית נגד אויב הנצחי, אז כתוב ושבית שביו, תלמד מדרכי יצר הרע את דרכי המלחמה שלו, באותה מידה של זריזות ועקשנות שהוא משתמש נגדך, תשתמש נגדו. תלמד ממנו, אין מורה יותר טוב מיצר הרע. מסופר שבזקנותו של החפץ חיים, בהשכמת הבוקר כשהוא יוצא לבית הכנסת, בא אליו יצר הרע ואמר לו, אתה כבר מבוגר, כל החיים שלך הקפדת בהשכמה להתפלל, היום קר מאוד בחוץ, אתה מבוגר מאוד, זה סקונס נפושס ואונס רחמנה פטרי, ושלא תתחיה בנפשך ברגע האחרון, הרי כתוב נשמרתם מאוד לנפשותיכם, אתה יכול למות מדלקת ריאות. חפץ חיים בהתחלה ככה שמע, יש צידוק לדברים,
אחר כך אמר לו, תשמע, אתה יודע מה אני למדתי ממך, אם אתה כבר 5,000 וכמה שנה קם בבוקר, לא התקררת ולא קרה לך כלום, ואתה מקפיד ללכת כל הזמן, אין מה לדאוג, גם אני ממשיך ככה. צריך ללמוד ממנו כמה הוא זריז בעבודה, כמה הוא דבק במטרה. גם אתה צריך להיות זריז ודבק במטרה להילחם בו, כי אם לא אתה מפקיר את עצמך, כי אתה ישן והוא ער לך. אז זאת אומרת, אתה צריך להיות זהיר. אבל מה? כמו שהוא לא אומר לאדם ישר, לך עבוד עבודה זרה, אלא היום אומר לו, עשה כך, למחר עשה כך, ככה כל פעם טיפה בלתי נרגשת, עד שבסוף אומר לך, לך עבוד עבודה זרה. כמו ששומעים היום, שכל מיני חרדים וחסידים פתאום בטלוויזיה אומרים שהם פרקו עול, מורידים זקן, מספרים את סיפור חייהם, הם נגאלו, זהו. אז ככה יצר הרע לוקח בלאט לאט, אומר אותו דבר, אתה תתנהג איתו, אל תקפוץ ישר, לאט שלא ירגיש, תוסיף עוד דקה, תסתום את הפה יותר, לא תשמע לשון הרע, תתחמק מפה, תתרחק משם, הוא לא ירגיש, לאט, תתגבר, עד שיום אחד הוא יראה שאתה צדיק ופרוש. ושבית שביעות, תלמד ממנו איך הוא עובד, מאויבי תחכמני מצוותיך, אין יותר טוב מהאויב ללמוד איך להתחכם במצוות. ואז יתקיים בך כי לעולם היא לי, לעולם תצטרך להילחם ביצרך הרע, אין רגע מנוחה ממנו. אם יעבור עליך רגע ותחשוב שהנה אתה עכשיו בזכות עצמך עומד, תדע לך שאתה מופקר. הירושלמי מספר על אדם אחד זקן, צדיק גדול, ממש צדיק גדול, שהיה אומר, אל תאמין בעצמך עד ימי זקנותך. שינה את לשון חכמים, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. למה הוא שינה? הוא אומר, מה אני אגיד שקר? אני כבר זקן, אין לי יצר הרע, מת מזמן, כבר עשרות שנים מת. אז מה אני אגיד? אל תאמין בעצמך עד יום מותך, אני כבר זקן, הוא לא יכול לעבוד אצלי כלום. בשמיים כעסו עליו מאוד, ושלחו לו מלאך בדמות אישה יפת תואר מזמן אדם הראשון, ופתאום מצא עצמו מדבר איתה דברים שלא כהוגן, ותפס את עצמו והתחיל לבכות מרה איך הוא הגיע לשפל המדרגה שהוא מדבר דיבורים כאלה. ואז התגלה לו המלאך ואמר לו, נשלחתי משמיים להורות אותך שלעולם לא תשנה ממה שאמרו חכמים. עד יום מותך זה עד יום מותך. אין אפוטרופוס לעריות עד יום מותך. כי היצר הרע משלה את האדם שהוא כבר אין לו תאווה ואין לו כלום. אתם שומעים היום סיפורים רחמנא ליצלן מכל מיני רבנים מקובלים וכל מיני דברים איומים ונוראים שנעשים, וזה פשוט כי הם כופרים בגמרא. הגמרא אומרת אין אפוטרופוס, והם אומרים לא, אני מעל יצר הרע, הוא לא יכול עליי. וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. לא דיברה התורה אלא נגד יצר הרע, שאם אין הקדוש ברוך הוא מתירה יישאנה באיסור. זאת אומרת, יוצאים למלחמה, לפני שיוצאים למלחמה אז מכריזים מי האיש הירא ורך הלבב מעבירות שבידו ילך וישוב לביתו, מי שבנה בית ולא חנכו ילך וישוב לביתו, מי וכו'. הולכים, מי נשארים? רק הצדיקים הגמורים שלא דיברו אפילו בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אם פעם אחת בחייו הוא סח בין תפילין של יד לראש, הוא לא צדיק והוא לא יכול לצאת למלחמה. אז מי יצאו?
אנשים הכי שלמים שיש בעם ישראל. אז איך יכול להיות שפתאום אחרי שמנצחים הוא רואה את ניסי ונפלאות השם, פתאום הוא רואה איזה גוי השיקצה ופתאום יש לו תאווה אליה וחשקת בה? איך צדיק כזה גדול פתאום וחשקת בה וראית בשוויה? וצריך שהתורה תתיר לו אותה, ואם לא הוא יישאנה באיסור. אתם מאמינים צדיק כזה גדול יכול לעבור על התורה ולשאת את האישה הגויה באיסור, שבשביל זה התורה צריכה להתיר אותה? מה זה? ומה פתאום שהתורה תתיר אותה? אז אם ככה שתתיר כל תאווה שאתה עלול לעבור באיסור. בכתבי הארי זיכרונו לברכה בשאר המצוות וכן באור החיים הקדוש ביארו לנו את הסוד הזה. כל ההולכים למלחמה צדיקים ללא תאוות, כולם במחשבות עליונות לבורא יתברך, על אף קדושתם כשהולכים למלחמה חושקים באשת יפת תואר, אבל אין זה אלא הוראת שעה שיש באותה אישה ניצוץ קדוש העשוק ביד הסטרה אחרה. כמו שמצינו הרבה גויים שהיה בהם נשמות גדולות ויצאו מהם גדולי עולם. תרח היה גוי גדול מאוד עובד עבודה זרה, אשתו אמתלי בת קורנבו גם כן לא הייתה חסידת אומות העולם. ומי יצא משם? אברהם אבינו. נשמות שהיו עשוקות בתוך הסטרה אחרה. ושרה אימנו ושמעיה ואבטליון גרי צדק, ריבותיהם של הלל הזקן ושמאי ואונקלוס הגר ורות המואביה, כל אלה היו נשמות עשוקות תחת הסטרה האחרה. וכל זה קרה בעקבות חטאו של אדם הראשון, שנשבו כמה נשמות יקרות ביד הסטרה האחרה. זה מה שאמרה התורה הקדושה, וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה. לא חשקת אותה, את מה שבה. מה יש בה? ניצוץ קדוש. הוא יתעורר מעצמו להרגיש את הניצוץ הקדוש שיש בה, כמו ולהבדיל יהודה שהלך בדרך ויית מן הדרך, בא מלאך והיטהו אל תמר מבלי לדעת מי היא, ובת קול מכרזת ואומרת ממי יצאו מלאכים, ממי יצאו נביאים, וכפו אותו מן השמיים להעמיד משם את פרץ וזרח בשביל שיצא מלך המשיח. זאת אומרת, בתוך המקרה הזה היו נשמות קדושות. או כמו דינה עם שכם בן חמור, להוציא את נשמת רבי חנניה בן תורדיון, ועוד מקרים רבים שפרוסים בהיסטוריה. אז כתוב ראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה, לא אותה. החלק הטוב שטמון בה, ולקחת לך לאישה. למה לקחת אותה לאישה? כדי להגביר את הטוב שבה על הרע שבה. הרי היא גויה, זה החלק הרע. הניצוץ הקדוש זה החלק הטוב. כדי להגביר את הטוב על הרע, תיקח אותה לאישה, ואז יידחה הרע ותיכנס האישה אל הקדושה. אמנם אם לא חפצת בה, יש המשך. מה קרה? אם לא חפצת בה, מה קרה? סימן שהאישה הזאת, הרע שבה הוא הרוב והטוב הוא המיעוט, ואז מתבטל הטוב במיעוט והיא נשארת כולה רעה. מה כתוב בה? ושילחת לנפשה, ואל תתחתן עמה כי היא לא תתקרב לקדושה. אז כל סוד אשת יפת תואר זה הסיפור.
אבל יש להקשות קושיה. התורה אומרת שבאשת יפת תואר יצא ממנה בן סורר ומורה. אלון שמע, אמרנו תוראי, אומר הארי הקדוש, זה שיצא בן סורר ומורה זה לא עונש, אלא אי אפשר שלא יתערב סיגים מצד הרע שבא בוולד. בכל אופן יש פה גויה, אז חלק מן הרע אפילו שהוא מיעוט נשאר בוולד, בגנים, אז לכן זה יגרום שהוא יהיה בן סורר ומורה. הנה אנחנו רואים אצל אברהם, יצחק ויעקב. אברהם יצא לאוויר העולם, אז אברהם היה קדוש וטהור, אבל בו עדיין היו סיגים רעים מתרח ואימו. אז כשהוא הוליד תחילה את ישמעאל, שיצאו כל הסיגים הרעים שעוד נותרו בו בישמעאל, ויצחק יצא טהור. אבל גם ביצחק נשאר עוד משהו מן הסיגים, לכן כשהוא הוליד את עשיו, יצא בו כל הסיגים הרעים, ויצא אחר כך יעקב אבינו קדוש וטהור, וממנו רק יצאו 12 שבטי יד טהורים וקדושים ללא סיג וללא פגם. אז רואים שלהיטהר לגמרי זה לא כל כך קל, לכן היפת תואר הזאת נשאר בה עוד קצת רע, שיצא ממנה בן סורר ומורה. התורה אומרת לא תהיה ברירה, חייב לצאת בן סורר ומורה. שואלים, למה דוד המלך לא הוכיח את מודעות? היה הקדוש ברוך הוא צריך לצוות לכאורה שיניח הקוצר כך וכך עומרים לעני, והיה עושה את המצווה עם כוונה כמו כל המצוות. אם המטרה שלא תשוב לקחתו זה בשביל שהוא יקבל לעני מה שאתה שוכח בשדה, אז שהשם יצווה חיובי, תשאיר לו כך וכך וכך עומרים וזהו, יעשה את המצווה עם כוונה. למה שתהיה מצווה כזו בדרך של שכחה שאתה לא מתכוון בכלל, זה חוץ מדעתך? איזה מין מצווה זאת? אפשר לצוות לשכוח? הרי אם הוא התכוון לשכוח באמת, אז הוא קיים את המצווה מרצון. צריך שכחה שאין בה ידיעה. איזה מין מצווה זאת? שיבת נדחו. לכן אמר לבנו, אילו עשינוה ברצון לפני המקום, לא בת מצווה זו לידינו, אלא בגלל שלא עשינו ברצון, אז באה מצווה זו לידינו. אם כן, למדנו פה הרבה היום, שברוך השם הבורא יתברך הניח לנו אפשרות ללחום נגד מלאך המוות, אבל בתנאי שאנחנו נצא נגדו למלחמה. אם נחכה לגיל מאוחר או לזמן אחר, לעולם לא יגיע אדם, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב נגד יצר הרע. אי אפשר, אם אתה לא תצא, השם לא ייתן לך את האויב ביד. תרצה אותו ביד אצלך, זה רק אם אתה תצא. השם אומר אתה יוצא, אני אעזור לך. כתוב צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו. השם לא יניחנו בידו. אמרו חכמים, אלמלא שהקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. מה כתוב? שהשם עוזרו. מה זה עוזרו? אתה מתחיל ואני עוזר לך, אומר השם. לא אני עושה את העבודה בשבילך, אני אעזור לך, אבל תתחיל. הבא לטהר מסייעין לו. אז העניין הוא עכשיו, בפרט שאנחנו שבועיים לפני ראש השנה, זה לצאת למלחמה נגד יצר הרע. והעצה שלי, בשבועיים אפשר להספיק לקרוא, ללמוד ולקיים את ספר שערי תשובה. בלי ספר שערי תשובה, איך אפשר לעשות תשובה אם בן אדם לא יודע בכלל מה מבקשים ממנו?
אז חייבים לשבת ללמוד בעיון ספר שערי תשובה של רבנו יונה, כדי לעמוד ביום הדין מוכנים, מבינים מה נדרשנו ואיך מתקנים. אם לא, אז זה כמו כל ראש השנה, שהאדם לא יודע מה נגזר עליו. וכבר אמרנו בדרשות קודמות, חלקן שמעתם, שנחתמים לאלתר למיטה, לא רואים שאנשים מתים בראש השנה או ביום הכיפורים על המקום, כתוב נחתמים לאלתר. אז אם אף אחד לא עומד בית כנסת, אז אף אחד, כולם יצאו צדיקים. איך זה מסתדר? אלא יש מיתת שנים, שאם נגזר לו שיחיה 80, לא חזר בתשובה, מורידים לו 5 ו7 ו2 ושנה ב4 חודשים ועוד 15, וככה בסוף הוא נפטר צעיר על אופנוע, זה במכונית, זה ממחלה, זה מפה, וחושבים מת צעיר, זה המחלה, לא מחלה הרגה אותו, לא המכונית, לא אופנוע. בראש השנה, כל שנה הורידו לו מהחיים כי הוא לא חזר בתשובה. אין דבר כזה שהמשנה תגיד מתים לאלתר והוא לא מת. אבל מיתת שנים זה מיתה. או שנגזר עליו שיהיה עני, שיהיה ערירי, שיהיה סומה, שיהיה מצורע. כל אלה מיתות, בעל איסורין חשוב כמת. אז גם זה נגזר בראש השנה, שהשנה יהיה ככה ולא ככה. אבל אנשים לא לוקחים את הדברים ברצינות. אנשים מסתכלים על הדברים חפיף דליל, יותר על היום הקדוש, בגדי לבן, ארוחה טובה בבית, מי שיש לו בשר כשר אשרה, מי שיש לו נבלות וטרפות, כל אחד תלוי מה הכין לו לראש השנה. אוי ואבוי לאלה שיאכלו בשר ועופות בראש השנה טרף, יא חביבי, מה שיהיה דינם בשמיים. זה לא רק שהוא אוכל נבלות וטרפות, הוא מאכיל, הוא מחטיא רבים, הוא מאכיל נבלות וטרפות. כי כל אבא צדיק קונה לילדים שלו נבלות וטרפות, אז הוא מחטיא רבים. וכתוב שילדים שאוכלים נבלות וטרפות אפילו בינקותם, לא יצאו מהם אנשים גדולים כשיגדלו, הם גמורים. והחפץ חיים הבאנו בכמה הרצאות שמי שאוכל נבלות וטרפות לא יצא מהגהנום, חייב קודם כל למרק את כל נשמתו מכל הטינוף, כי נבלות וטרפות זה בגופו כולו ברמח איבריו, וזה מטמא את נשמתו, שנאמר ונטמאתם בם. אז זאת אומרת, זה לא עבירה חיצונית, לא עשיתי זה או עשיתי כזה דבר חיצוני ממני, לא, זה אתה, מהות שלך שאתה נבלה וטרפה. אפשר לקרוא לך מר עכבר, כי מי שאוכל נבלות וטרפות הוא נבלה וטרפה, כי הדם שלו, הכל מה שעובר בו זה מנבלות וטרפות. והסברנו בהרצאות שאין מה לעשות לאור הבדיקות שעשינו, ותאמינו לי אני שוחט בהרבה מקומות, פעם פה ופעם שם, המצב על הפנים ובפרט בסכינים. לא מקפידים על סכינים שיהיו אחרי שחיטה כמו לפני שחיטה, ויש שמות שונים ומשונים שזה רק גירוד, קצת סכסוך, שינוי טעם, חוסר בחלקות, כל מיני מילים שזה לא חלק, ומעבירים את העופות, נוסעים במהירות, ערב חג צריך עם עופות, אין זמן עכשיו לכשרות. ואני אומר לכם עובדה מהיום, צריך לעצור את הליין, לא עוצרים, תיזהר לעצור את הליין, תיזהר, נוסע. יש לי מספיק עדים, כי אני כשאני שוחט, לוקח בודק סכינים, חוץ מבודק הסכינים שקיים, שהמטרה שלו, אני משלם לו כסף שימצא פגימות, ועליו אני שם עוד רב שבודק אותו. אין דבר כזה. בדיקה אחת ברטוב ושתיים יבש, כל 4 דקות. זה החלק הראשון. אחר כך יש צומת הגידים, אחר כך יש את הריאות, אחר כך יש צרירות דם שצריך להקפיד,
אחר כך יש את הניפוץ של המלח שצריך להיות עם זרנוק מים וכולי, אחר כך יש מליחה, אחר כך באריזך מתערבב הכשר והחלק והמחרבש. זה סיפור אם אתה לא יושב עד הסוף, אוי ואבוי לך. כי בסוף בדרך כלל נשארים ברוב המקומות ערבים שאורזים. מה, ייתנו לי יהודי מכובד שהוא יארוז? זה דבר פשוט, אבל נפלו כמה, מה זה נפלו? מפילים את אלה שהם טרפות, מפילים לרצפה, זה מרימים, הערבי הוא עוזר, מערבבים וכולי. זה בעופות, בבקר השם ירחם. בבקר שוחטים 100, 120, 130 בקר בשעה, חצי דקה שור התיזו לו את הראש. ואחר כך בקצב הזה צריך בדיקות פנים, בדיקות חוץ, הכל. אתם יודעים מה עובר? אין חלק בית יוסף בבקר, רק בשחיטה פרטית קטנה. אין, תשכחו. וכבר הבאתי מובאות, הבאתי את הרב נתן גשטטנר, את הרב ברנדסטופר, את הרב יברוב, בשאלות ותשובות שלהם. והם ראשי כשרויות. והם אומרים שרק בחבורה לאכול. ובאמת כל החכמים האמיתיים אוכלים רק חבורה. הרב קנייבסקי, הרב שטיינמן, הרב דוד אבו חצרה ואחרים, כל אלה רק שחיטה פרטית עם שוחט ירא שמיים מומחה ובודק סכינים וכל מה שצריך וקצת. אי אפשר, מי שלא היה בפנים לא מבין אפילו מה זה. זה לא מספיק שתדע הלכות. יש סוחר שעומד מעל לזה, יש יבואן, הוא צריך הספק. מחכים, אם לא, הוא הפסיד כסף. אם לא יצא מה שהוא צריך, אז הוא הפסיד כסף, הוא לא מתכוון להפסיד כסף. לא שוחטים בשביל שתאכלו, שוחטים בשביל שיהיה להם כסף. וכל יום מוצאים מחדש. הנה היום ברמלה מצאו מסעדה ששם הכל לא עבר שום השגחה, שום דבר, הכל שמים מדבקות כאילו זה כשר והכל מזייפים, הולוגרמות ומדבקות ומה שאתה לא רוצה. אפילו הרב לנדה הבאנו אותו שהוא אומר בעצמו בהקלטה, אל תסמכו על שום מקום שמוכר את המוצרים שלי, רק בחנות מסוימת שהוא הזכיר. למה? כי גנבו לו הולוגרמות והכל. אז מה הבעיה עכשיו לקחת? הערבים כל יום מעבירים טונות של בשר ועופות במסעיות, במכוניות, בטנדרים, בכל מעבירים, נתפסים 10%, 90% עבר. עכשיו אם אכלת פעם אחת נבלות וטרפות בסיר שלך, מעכשיו הכל נבלות וטרפות. אם לא תגעיל את הכלים, אתה ממשיך לאכול נבלות וטרפות. עכשיו זה לא דבר פשוט רבותיי, זה לא דבר פשוט. אפילו אם זה ספק דאורייתא, לחומרה. מה אתה מסתפק? אתה תאכל רעל? זה יותר גרוע מרעל. למה רעל אתה מת ופעם אחת אכלת אותה, אבל פה אתה יכול לאכול ולחייך ולהיות מבסוט ולעשות גרפס ולברך ברכת המזון. ועל זה נאמר בוצע ברך ניעץ השם. וכתוב בשולחן ערוך שחייב אדם ליתן כל ממונו ולא לעבור עליו אחד דאורייתא. פה כל כזית אתה חביבי עובר על איסור דאורייתא. ואתה משקץ את עצמך ומטמא. אז יצר הרע אומר לך, לא, הגזמת, אתה יודע איזה רב זה חשוב, כולם סומכים עליו, אתה יודע איזה שם יש לו, פקע שמו בעולם, מה קרה לך? הוא לא נותן לך אפילו להאמין. אתה מביא לו הסרטות, אתה מביא לו הקלטות, אתה מביא לו עדים, אתה מביא לו עדויות, והבן אדם אומר לך, לא, אני ביררתי איתו, הכל בסדר. אני ביררתי איתו עם הנאשם, לא עם המאשים. יש פה בוץ אחד פה באלעד, שהחליט לבדוק את הנושא. עם מי? עם מחמוד אבל. תבוא אליי, תבדוק אצלי הראיות, אצלי העובדות, אצלי הקלטות.
אצלי הוא מפחד לבוא, כי הוא ידע שהוא אוכל נבלות וטרפות. אז מה, הוא יבוא לבדוק אצלי? אז הוא יושב עם האנשים שלו, והם מחרטטים אותו, ואומרים לו מה שהם רוצים, מראים לו מסמכים מה שהם רוצים. רגע, אבל אם זה נכון, תשמע את שני הצדדים, לא? לפחות שני צדדים, לא בדין. אתה רוצה, בוא נשמע. לא מעז להתקרב אליי. למה? כי אז תתברר האמת. ואז הוא יאבד את הקשרים איתו. ואז יצאו עליו. ואז הוא יפסיד את מעמדו. אז שיאכלו נבלות וטרפות. הרי מי שפוחד לגשת למקור הטוען טענות הוא רמאי וכזבן. מה הבעיה שלך להתמודד איתי? בוא. אתה בטוח? בוא. למה לא תובעים אותי כולם? בית משפט, בית דין. אני מוציא עליהם לעז, לא, אני אומר עליהם דברים. למה לא תובעים אותי? יכולים להרוויח עליי 100,000. לא כדאי להם? וגם ינקו את השם שלהם? כי הם יודעים שאם זה יגיע לבירור, אז יהיה חותמת של בית דין וגם בית משפט, וגם ישלמו לי הרבה כסף. זה הדבר בעצמו מוכיח עד כמה אני צודק, בלי שאף אחד ישמע כלום. אבל יש דיסקים, חילקנו בחינם, לצפייה, לשמיעה, לכל. שבן אדם רק יתבונן, ישקול, אתה לא חייב להסכים, תשמע אבל. תוכל לסתור את כל מה שנאמר פה, בבקשה. אם הרב בעצמו, הרב עמר, בלי קשר למקרים האלה של עכשיו שהתפרסמו, אמר בעצמו ליד הרב עובדיה, זה בסרטון באתר שופר, אמר, אתה יכול לראות אותו אם אתה מוכן, יש לך? אמר במפורש, אני בעיניי, ככה הוא אומר, אני בעיניי בהיותו הראשון לציון, אני בעיניי אומר לכם שראיתי שלא עושים חלק בית יוסף בכל החוגים, וזו שאלה של טרף. זה מעיד מי שהיה מופקד על כל הכשרות בארץ. כל החוגים, אתם שומעים, אשכנזים וספרדים, כל החוגים, בלי הבדל, כלל את כולם, מה עוד צריך? זה רק אחד מהסרטונים, יש לי כאלה עשרות של עובדות. בבקשה תראה להם. אני מעולם נמנעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי, אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף, רבים, לצערי גם מכל החוגים יש הרבה שזה רחוק מחלק בית יוסף. צריך להיות אמיתיים, זה חלק בית יוסף, זה פירושו חלק אמיתי בלי סרחות כלל ועיקר, אחרת נכנסים לשאלה בהלכה של טרף. עוד פעם תשים. ויש באמת בעיני, אני מעולם נמנעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי, אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף, רבים, לצערי גם מכל החוגים יש הרבה שזה רחוק מחלק בית יוסף. צריך להיות אמיתיים, זה חלק בית יוסף, זה פירושו חלק אמיתי בלי סרחות כלל ועיקר, אחרת נכנסים לשאלה בהלכה של טרף. תודה. אז זאת אומרת, הוא אומר במפורש שלא עושים חלק בית יוסף, אבל כותבים חלק בית יוסף ומפרקים סרחות שזה טרף. יש יותר גרוע, שיורדים ממדרגה, עושים טובה, יורדים ממדרגת חלק וכותבים כשר. אין כשר לספרדים, יש או חלק או טרף. עכשיו זה לא היחידי. מי שמכיר שוחטים באמת אמיתיים יראה שמיים, ישאל אותם ככה בנה ובנה בשקט, בינינו, תגיד לי מה קורה, אתה אוכל מזה? הוא יגיד לך, אני בעצמי לא אוכל מזה. אז למה אתה שוחט שמה? פרנוזה, הכסף מטהר ממזרים, זאת הבעיה. אני אומר לכם על קצה המזלג, אבל אם אתם חושבים שהפחדתי אתכם, עוד לא אמרתי כלום, עכשיו אני אפחיד אתכם. אין
בית שלא אוכל נקבלות, טרפות, שקצים ורמסים. אם לא תחזרו בתשובה עד ראש השנה, אוי ואבוי לאויבים. אני אראה לכם מה אתם אוכלים עכשיו. אתם קוראים לזה סלט חי, ואתם לא יודעים שהוא באמת חי. מלא תולעים, שקצים ורמסים. אבל רגע, בבשר ובעופות, אם אתם אוכלים כזית 30 גרם, אז אתם עוברים על איסור. אבל בבית הם אוכלים תולעת קטנה או כנימה שאתם לא שמים לב. כל הלימונים מלאים כנימות. אסור לאכול לימונים ככה ולסחוט אותם עם הכנימות לתוך המרק והחלבה. צריך לקלף את כל הלימון. אם לא, מלא כנימות. כל אחת זה 5 חזירים. אז עכשיו בואו תראו, בבקשה. סרטון קצר שיסביר. בתוך דגים תולעים באורך יותר מן הדג. לא רואים את זה, זה מחובר בתוך העור. שימו לב, זה התולעת. אף אחד לא יבחין בזה. תראו איך הוא מגרד את זה. זה דוגמה. כאן אנחנו רואים את החרק בתוך החומות שהוא מציץ החוצה. הוא מת כבר. אני אראה לכם עכשיו את החומוס עם הכתב שהיה בחוץ. זה חומוס. זה החומוס בהגדלה עם הכתב שהיה עליו. אני אוריד עכשיו את הקליפה. תראו את החרק איך שהוא יושב ממש בתוך החרית שלו. נראה אותו עכשיו בלי הגדלה, וזה בלי ההגדלה. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה היה בגבעול למטה. אנחנו נתקדם לראות את זה. שימו לב את הזבובונים, רואים אותם בגבעול למטה, בחסה. גם כאן עוד זבובון. עכשיו אני אראה לכם אותם בהגדלה. והזבובון בהגדלה, ואני אראה לכם עוד זבובון הקטן יותר, וזה הזבובון השני. חצילים. שימו לב את התולעת. חציל נראה נקי מבחוץ. תראו את הגודל שלה. תראו את התולעת בפנים. פשוט היא חדרה. עכשיו יש אנשים כמובן צולים את זה, ואחרי זה מגרדים מהר בלי לשים לב, ועושים סלט חצילים. והמשיכה לכיוון ההוא, ותראו את הגודל שלה. נראה אותה רגע בהגדלה. לפני ההגדלה תראו את הגודל שלה ככה בגודל טבעי. תראו אותה לעומת האצבע, איזה ענקית היא. ורואים את המחילה שלה כאן וכאן. לכן החשיבות מאוד גדולה לבדוק את החציל מבחוץ, שאין לו חור, גם חור קטן צריך לבדוק, לראות שאין מחילות. אם מנסה להתחפר התולעת, רואים אותה. עכשיו נראה את זה בשולחן האור. לאחר שקיבצתי חלק מהם למרכז, שימו לב את הכמות
שני סוגים אפילו של קנימות עלה, שימו לב את הזחל, ורק בכוסברה. קיבצתי קצת, תראו כמה רואים פה כמות. לדוגמה, עוד אחד, וכאן יש פה עוד 3 וזחל קטן שלהם, יש פה הרבה. עכשיו אני אעבור להגדלה, אראה לכם אותה בהגדלה. שימו לב אותם, זה הקטנים, רואים אותם, שני סוגים. תראו פשוט כמה. כל הכלים שמבשלים בהם, עכשיו אני אראה אפילו לכם אחד מה כזה, שנשאר. נהפכים לטרפה. גם מסביב. רואים פה עוד אחד, מאוד צעיר. וזה זחל שלהם. כאן רואים עוד אחד בתוכו באמצע. כאן אנחנו רואים טריפס, כרוב. לאחר בערך 10 שכבות של עלים, טריפס בוגר. כעת אני אראה לכם אותו בהגדלה. זה נקרא טריפס. זהו הטריפס, הוא יורד בשטיפה טובה לאחר ההקפאה. מכאן החשיבות לשטוף היטב היטב ולבדוק במקור האור שלא נשארו חרקים. כעת נצפה בשתי סוגים של חרקים שנמצאו ב4 עלים הראשונים של הכרוב. כאן אנחנו רואים טריפס מתחת לכפל. תראו איך הוא מתחת לכפל באותו צבע, לא ניתן לראות כמעט. כאן, אם תסתכלו טוב, אנחנו רואים פה זחל. אני אדליק את האור שיראו אותו יותר ברור. שימו לב את הראש שלו. כעת נעבור להגדלה. הטריפס בהגדלה. זה מסתובב בסלטים. וזה התולעת בהגדלה. אני אעבור ויראה לכם ביצים בתוך הקדימות מגן שהורדתי אותם על השולחן. פה אנחנו נראה ביצים בהגדלה, ואחר כך אני אשתדל להראות לכם גם כן קנימות הולכות וקנימות בתחילת ההתפתחות שלהם על הפרי הדר. שימו לב במרכז את כל הביצים מרוכזות, וגם כן פה בלמעלה רואים עכשיו במרכז שני ביצים. תראו פה עכשיו במרכז רואים את כל הביצים. עכשיו אני אחפש לראות קנימת מגן בתזוזה. במרכז אתם רואים זה על גוף הלימון מבחוץ. שהיא תפסה מקום בפרי, כל הנקודות השחורות הקטנות שאתם לא מזהים מה זה, זהו זה. נחפש עכשיו קנימה הולכת. תגיעו הביתה, תבדקו את הלימונים קודם, תראו כמה נקודות שחורות יש, תדעו זה מה שראיתם. איך שהיא הולכת על הקנימות. זאת היא התולעת הקטנה שהראיתי לכם. מיש. עכשיו אני אראה לכם את הגדולה, וזאת היא התולעת הגדולה. תראו איזה גודל היא, שאני אפילו לא צריך להגדיל הרבה כדי לראות אותה. סלק לאחר הבישול. סלק, מי חולם שבסלק יש? יותר. ראיתי מחילה, וכאן אנחנו רואים תולעת לבנה בתוך המחילה. זה עוד אחרי בישול. חותכים קוביות ועושים את זה מחומץ עם התולעים. את התולעת בהגדלה.
אין דבר שלא צריך בדיקה. רואים את הראש קצת אפילו עגבניות שסגורות יפה, כבר מצאנו תולעת גדולה. מלפפונים זה פחות נגוע, אם לא רואים איזה חדירה. שאר הדברים, גמבות, הכל מלא קטנים שלא רואים. ממש גדולה. תראו מה זה. סלרי, צריך לפתוח את כל הבצלים, הכל, ולשטוף אותם תחת זרם, לא לגסגס ככה מהר ולאכול. Here we go. Here he is. You want to come closer? Here he crawls. I'm going to take a toothpick. I'm going to touch him. So he's going to start moving. תותים זה בעיה חמורה מאוד, תותים זה הכל מנוגע. צריך או לקלף את השכבה החיצונית או להבריש אותה במברשת. שמה שאנחנו רואים פה זה עוד אחרי שטיפה שהעובדת שטפה ואנחנו עוברים אחרי זה. בודקים. בבית הדברים הרבה יותר קלים לבדיקה, כל אחד צריך לקרוא כמה שהוא אוכל, זה לא בכמויות, אבל כשאנחנו נמצאים באולמות, מפעלים, דברים כאלה, ממש זה בעייתי יותר. הרב הזה קוראים לו הרב דורפמן, זה חשוב. הוא בודק וחוקר את הדברים, הוא נמצא במפעלים, בודק כל דבר מהכמויות, כמה נגיעות יש, איך להיזהר. הוא והרב ויה יש להם ספרים בנושאים האלה. חובה בכל בית. תראו מה זה, ענבים שאין בהם כמעט נגיעות, נקודה קטנה בחוץ עם תולעים, בצבע ענב. אני רואה אותם עכשיו רגע בהגדלה. רואים את הזחל שהוא זוחל שם בפנים, ואחד פה בחוץ. נוכרי. מה? נוכרי. רואים את התולעים? תראו כמה, ענב אחד. אכלת 5 תולעים כאלה, 25 עכברים. פה נקודה שחורה. הוא יכול להיות בתוך עוז זחלים. צריך לחצות אותו לשתיים. מהיום לאכול ענבים רק שחולקים אותם עם סכין ומתבוננים. ולבדוק. רואים צמוד ברגל את הקלושון איך שהוא הולך. הנה כאן עוד אחד. יש שם 2, רואים 2. אחד עלה. קוסקוס, אם יש גושים קטנים, מתחתיהם יש ג'וקים. החור היחידי שיש לו גמבה. זה בקצה שלו באמצע למטה, אנחנו רואים בקצה שלו בסוף יש חור שמשם נכנסים הטריפסים. הפלפל הזה גם כן לא רואים עליו הרבה קטנים בתוכו. עכשיו אני אראה את זה יותר מקרוב. זה הפלפל הירוק. לא ניתן לראות כמעט, אם אין שולחן שיקוף שמאיר ומבליט את החרקים, לא ניתן לראות. תראו זה קטנים. בוגר יותר. מבחוץ הוא נראה יפה, סגור. מסובב את זה, מהיר עם הפנס מבחוץ. אבל צריך רק חור קטן בשביל שיכנסו לשם ויתרבו. יש פה מעל 50 טריפסים. 50 יש בפנים גם בטריפסים, 50. בתוך הפלפל הזה. זה עדר של עכברים. פשוט מעל 50. שימו לב עכשיו את הקטנים שם, כל הפסים הקטנים שרואים במרכז, זה טריפסים זהירים, עוד מעט אני אראה אותם בהגדלה. תראו את הכמות שלהם.
חתיכה קטנה עם שיקוף של השולחן האור. תראו, אותו צבע ממש. פשוט רואים פה, רואים המון המון המון. הנה, קוסקוס, תראו. בעצם נשברים. מפצחים את זה, יוצא ג'וק. שימו לב, ג'וק. על כולם, אני לחץ על כולם. תראו, מי חלם שיש פה ג'וקים? כל אחד זה לווים. אם לא מעבירים את הקוסקוס בנפה אחד, זה מה שאתם אוכלים. עכשיו אני אדליק את שולחן האור. שומר! תראו את התולעת שממש משתוללת. אותו צבע, איך אפשר? אם לא שמים לב, לא רואים. ועכשיו נראה אותה בהגדלה. תראו, זה חמודה. זה הזחל בהגדלה שראינו אותו. זה 5 פעמים חזיר, כזה דבר קטן שלא מרגישים. השיקוף היה ניתן לראות אותו. הזחל בהגדלה. תאנים. שימו לב, זה סרטון להראות תראו כמה את כל תולעים. הנגיעות שראינו מקודם. אסור לאכול תאנים בכלל בארץ, המצב שלהם על הפנים. אם תרצו לבדוק, תחתכו אותו לחצי, שימו בתוך מים, תראו איך הם יצאו אחד אחרי השני. זאת היא תולעת הגדולה שנעלמה לי. במשך 20 דקות חיפשתי אותה עד שמצאתי אותה, וזה החיפושית מכל הסוגים. נגדיל את זה קצת שתראו יותר טוב. תולעת קטנה, תולעת גדולה, חיפושית סיסה, זבובון וחיפושית, אחד מהסוגים. תמרים, תראו איזה יופי מה יש בפנים. המשך לסרטון הקודם, פה אנחנו רואים את חיפושית התסיסה, רואים את השתי נקודות בהגדלה, פשוט הגדלתי אותה, רואים את הקיסם ליד. אוכלים בראש השנה תמרים, שימו לב. כאן יש את התולעת, רואים אותה, את התולעת. נעבור פה לעוד תולעת, זאת רואים אותה ממש ככה, רואים בחלק השמאלי שתי עוקצים כאלו, שזה הזנב שלה, והראש בצד ימין איפה שהקיסם. רואים מכמות כזאת גם ענבים, שימו לב עוד פעם, משהו מדהים. רואים כאן את התולעת בחוץ, כאן רואים את התולעת בהתחלה. כאן היא תולעת שנחתכה, אבל עדיין רואים אותה בהתחלה. כן, זה בקצרה, באתר שופר יש את כל הסרטונים. עוד מעט יצא דיסק שיראה את כל זה בעריכות, גם איך מנקים כל דבר ואיך לא נכשלים ומה עושים. אבל זה המצב רבותיי, אנשים לא מודעים אפילו מה מכניסים לפה. כתוב עד שיכנסו, עד שיצאו דברי תורה מפיך, תבדוק מה נכנס אל תוך פיך. אדם צריך לדעת, אם אתה אוכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, גם התורה שלך כזאת, אתה כולך משוקץ. וזה היום ונורא. לכן צריכים להגעיל את כל הכלים. ומעכשיו לשים לב, האישה לא תוכל להשתלט לבד. צריכים שיעזרו לה בבית וללמד את כל הילדים לעשות בדיקות. בבתים שברוך השם כבר שמעו ממה שאמרנו, יום חמישי יושבים על הפטרוזיליה ועל הכוסברה ועל השעועית ועל החומוס ועל האורז ועל הכל. אורז לא מנקים רק ככה על השולחן, אורז קודם כל שמים בנפה, שלא נופלים גרגירי האורז, אבל כל הג'וקים החרקים בתולעים נופלים. ואז עושים ככה, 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 הכל נופל ורואים מה נפל, ואחר כך רק מתחילים לבדוק ככה לאט לאט וזורקים את זה לאן שצריך.
אתם לא תאמינו, גם בדברים המושגחים, גם באלה שכתוב שאין נגיעות של חרקים ותולעים, לא להאמין. יש ויש, יש פחות, אבל אחד כזה מספיק בשביל שהאדם ייפול ויאכל 5 חזירים. אז זהו, עשיתי לכם חסד גדול שגיליתי לכם את זה. אני מקווה שתנצלו את זה, כי אוי ואבוי, אם לא זה איסורים גדולים. ואני מאחל לכם בעזרת השם יתברך שתזכו לכתיבה וחתימה טובה, ותזכו להינצל מכל איסור, ותקפידו על מה שנכנס לבית ומה שנכנס לפה ולמעיים, ואל תתפתו אחרי חתיכת שוויה. אל תתפתו, תהיו חכמים רק מחבורה של יראי שמיים, שלא תיפלו חס ושלום בייסורים. ובכל הדברים האחרים תשימו לב. מכאן ברור שלא אוכלים במסעדות, ולא אוכלים בחתונות, ולא אוכלים בבר מצוות, לא אוכלים, כי בעולם חתונות זה 30 פטרוזיליה ועוד 30 כוסברה ועוד 10 קילו אורז, מי ינקה? מי יבדוק ככה? תחלמו חלומות, שוטפים ירשו ככה במים, יאללה יאכלו ענבים ויסבעו. אז תזהרו לכם, תהיו חכמים, תלכו שבעים, לא ללכת רעבים. שבת שלום. רבי חנניה בן שאומר עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבו להם תורה ומצוות שנאמר אדוני למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. הנה הראיתי לך את מה... רגע, מאיפה את יודעת? אני כבר חצי שנה רק מדבר על זה. מה לעשות? תקראי ספר כור ההיתוך ותראי כמה החטיאו ערים שלמות. עכשיו במונסי התברר לפני כמה שנים האכילו 40 שנה רק נבלות וטרפות. בלוס אנג'לס רק נבלות וטרפות. בגרמניה לפני שנה רק נבלות וטרפות. ובארץ ישראל כולם יודעים את זה, אבל הם חייבים להתפרנס. אז מה אפשר לעשות? לא הבנת מה יעשה עם? ישמע למישהו מאמין, מישהו לא מאמין יאכל אותה. עכשיו תקשיבי, את חושבת זה התחום היחידי? תפילין היום, את יודעת שרוב התפילין פסולות בכלל, כי קונים קלפים מערבים ושזה אסור, כי זה יותר זול, בשליש זה עולה. את יודעת שגם הרצועות עכשיו גילו שהן פסולות, כי עושים להם הברקה וזה איסור. יש הרבה תחומים שיש רמאות. מה, את לא שומעת כל יום כמה זיופים ומרמה יש? מה, את לא שומעת שרבנים נתפסים בדברים איומים ונוראים? את לא שומעת? וזה רק מה שמפרסמים. תקשיבי, בשביל זה באתי עד לפה ודיברתי ברור. עכשיו יש דיסק. יש פה דיסקים? יש פה דיסקים, הבאתם? דיסקים לחלוקה, הבאתם? אז בשופר יש דיסקים, יופי, יש דיסקים, הדיסקים האלה יסבירו לך הכל, תשמעי שם את הרבנים בעצמם מדברים מה שאת אומרת, למה הם לא אומרים? הם אמרו ואומרים, אבל אנשים בסוף הבטן קובעת להם. אומר רבנו בחייה, בטנם אלוהיהם. יש אנשים שהבטן זה האלוהים שלהם, הבטן קובעת. הראש אומר לא נכון, לא יכול להיות, אסור, מה אני אשתגע, אבל הבטן אומרת אני רעבה. אבל אם נגיד בתקשורת, בכל ברמה, ברדיו כל חי, תקשורת
שלכאורה יראת שמיים, ששומעים הלכות שמה ועולים לשידור ושואלים בואי שאלות. תקשיבי, עוד דבר אני אגיד לך. לא מדברים על זה בכלל. תשמעי. אז מי אני הקטנה רדיו. שיבוא ולא ישים בשר לשולחן השבת? רדיו זה לא מקום שלומדים תורה, אבל שם בעלי אינטרסים מדברים בדרך כלל, והיום תשמעי אותם כך, מחר תשמעי אותם כך. ככה זה עובד, אין מה לעשות. אבל שתביני, הרבה אנשים מתפרנסים מזה. כל משחטה זה עשרות ומאות אנשים שמרוויחים כסף. עוד משחטה. סביב התעשייה הזאת יש אלפים של משפחות שמתפרנסים, ויש מיליארדים שקלים שמסתובבים. אז מה חשבת? שהבן אדם יישב ויעשה כמוני, על כל סכין יבדוק עם 3 אנשים ויעכב את כל הליין? אז כמה יצא לו? 1,000, 2,000, 3, 4, 5, אבל הם שוחטים 70,000 ביום, ואחרים 120,000 ביום. את מאמינה ש120,000 ביום אפשר שהכל יהיה פיקס? עכשיו תביני, אם סכין בדקו אותה ומצאו שהיא נפגמה, כל מה ששחטו עד עכשיו הכל טרף. מי יוריד את כל האלפים האלה עכשיו החוצה? יזרוק אותם, מי? אז במילים אחרות אתה אומר לי, רק מפה לאוזן יישמע האיסור. לא, אני אומר את זה בגלוי, מוציא קלטות, איזה מפה לאוזן? אבל נניח שיש הרבה... אני לא אשם שאת לא שומעת, אבל בואי תשמעי מה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, טוב שבטבחים שותפו של עמלק. שמעת? טוב שבטבחים, טבחים זה שוחטים, הטוב שבהם הוא השותף של עמלק. נו, איזה הגדרה זאת? תגידי לי, זה הגדרה? במקום להגיד שהטוב שבשוחטים מגיע לו גן עדן, אומרים שהוא שותף של עמלק? כי אין אדם רואה טרפה לעצמו. אם הוא יפסול את הבהמה הוא יפסיד 7,000 שקל, הוא יפסול עוד בהמה עוד 7,000 שקל. את תשלמי לו? אז מעבירים, מעגלים, וככה זה עובר בקצב כזה של 100-130 בקר בשעה. בעולם לא יכול להיות. דבר שני, לא יכול להיות יותר מ10% חלק, ואנשים שוחטים 60%. זה ודאי נבלות וטרפות בלי להיכנס לבית השחיטה. אבל זה אומרים לך, הנה יושב לך בן אדם שזה התפקיד שלו, והוא אומר מפורש בעיניי, מה את רוצה עוד? כמה פעמים צריך לחזור על זה? 7? מה צריך 70 איש יגידו? הוא אמר פעם אחת זה מספיק. ואני בדיסקים מביא עשרות של רבנים שאומרים שהם מתוך העניין. עכשיו תחליטי מה שאת רוצה חג עם נבלות וטרפות בתיאבון, לא רוצה תחפשי לך חבורה שהיא שחיטה קטנה מאנשים יראים שעושים. איך היה פעם, את זוכרת? לפני 50 שנה הולכים עם 2 תרנגולים לשוחט, והיה שוחט, ואת היית מפרקת אותו בבית ואוכלת וגם עושה הכשרה. היום זה נהיה תעשייה זה כסף. אז חזרנו לימי הביניים, שכל אחד... הלוואי שנגיע לימי הביניים, הלוואי, אז נהיה צדיקים. היום זה כסף. כן, מי רצה פה לדבר? יש פה שוחט שרוצה לדבר. בוא תעלה. יש בעיות איתם גם, הוא מראה את זה הרב דורפמן בהרצאות. תעמוד מול המסך. רגע, איפה המצלמה? רגע, שנייה. אני הייתי מתכוון שזה היה רק לצורך... מה השם שלך? נהוראי. לא שומע. נהוראי. כן. נהוראי. הייתי לפני כמה שנים משגיח בגידים ריאות בעטרה בית יוסף. אני מתכוון שזה יהיה סך הכל לטובה, שזה חזק אותנו ואת כל עם ישראל. איפה היית? עטרה בית יוסף, עוף ירושלים. מלמית שיווק. עטרה בית יוסף. באיזה מקום זה? בעטרות, ירושלים. כן. עבדתי שם חצי שנה, והייתי עומד אחרון בליין, והייתי בודק את הגידים, והייתי בודק כל עוף שלישי זה אני.
ועוד 2 עופות, השני משגיחים לפניי בדקו. ויום אחד אני רואה שבעצם הגידים, העופות שהם בדקו, הגידים קרועים, כבר פתוח, הגידים קרועים. עכשיו, אם אני לא עוצר את הליין... רגע, לא מבינים מה אתה אומר, הגידים קרועים. קרועים, גיד קרוע, זה אומר טרף. גיד קרוע, זה לא שחתכו אותו בסכין. זה אומר שהעוף גדל והוא נראה כמו קפיץ. הוא נראה כמו קפיץ, מותחים אותו באגודל, ואז זה נראה כמו קפיץ, זה אומר שזה קרוע. זה גיד קרוע, זה לא שחתכו אותו בסכין. ואז בעצם ראיתי עופות פתוחים וגידים קרועים. עכשיו, ברגע שזה לא שלי, אז אני לא אחראי על זה, אבל אתה לא יכול לתת לאוויר שזה יעבור, כי הייתי אחרון בליין, ממני זה עבר למליחה. אז עכשיו הוצאתי את זה מהליין, וזרקתי את זה לארגז של הזה. תוריד את המיקרופון, כן. ועד שראיתי שלא יכולתי לשלוט בזה, כי עוד עוף ועוד עוף ועוד עוף, ואמרתי למשגיחים, תבדקו, ולא התייחסו. אז עצרתי את הליין באדום למעלה, יש זה של חירום, עצרתי אותו, אי אפשר להעביר, אתה מעביר את הרף, אתה יודע שאתה מעביר את הרף. הלכתי לרב. מי זה היה הרב? אני לא יודע, להגיד, לא נעים לי. טוב. ואז הלכתי לרב, אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול להמשיך. או שתורידו את המהירות של הליין, או שאני לא יכול להמשיך. אז הוא אומר לי, אני אוריד את המהירות. אבל הוא בא אליי, אמר לי, עוד פעם תעשה את זה, אני... לא משאירים פה. לא משאירים פה הדברים כאלה. לא משאירים פה. אני אותו חודש עזבתי את העבודה כי לא יכולתי להמשיך. אתה לא יכול להמשיך. ושהרב שבעצם אומר לך, תשמע, אם לא, אתה לא משאירים פה, אל תעצור את הליין. למה? כי זה מפסיד כל שנייה במפעל, כל שנייה זה אלפי שקלים. אלפי שקלים כל שנייה. עזבתי, ואני ברוך השם, אולי בשביל זה, הערב הזה משמיים סובבו שאני אראה את זה כנראה, משמיים. תהיה בריא, תודה רבה. טוב, אני מודה לכם שוב, תהיו חכמים, תשימו לב, אל תאמינו לכל אלה שאומרים הכל בסדר, כי מי שאומר שהכל בסדר הוא חסר אחריות. בשביל להגיד הכל בסדר, צריך להיות בכל המשחטות להעיד עדות שהכל בסדר. מי שאומר דבר כזה הוא מחטיא רבים. לילה טוב. הגואל אותי, המלאך הגואל